אין לי ברירה אלא לספר לכם עוד פעם את אותו סיפור שאני רוצה שנבין. המתנה באבות אומר, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. יש על אדם כל היום מצלמות. 24/7 מצלמות שמצלמים אותך, גם את הדיבור שלך, גם את המחשבות שלך, הכל בתוכו. וזה יראו לך בשעת הדין את כל הסרטים האלה. וזה לא יהיה נעים בכלל. בלשון המעטה. אז אני רוצה לספר לכם סיפור על זה. בטח הרבה מכם זוכרים אותו, אבל תמיד שמרעננים את הדברים זה תופס תגובה, זה תופס שכל. ואני אספר לכם. אני מדבר אתכם לפני, אולי הייתי בן 22, הלכתי עם אשתי לקניות, והגעתי לצרכניה, בן שלי שמואל, השם ישמור אותו, היה ילד קטן, ישב בעגלה, הוא היה בן שנתיים אולי, ואני הולך בקניות שם בבני ברק, והיה חם, גיהנום, אני צמא מסר, אין מה לשתות. ראיתי שוקו, קר, לקחתי את השוקו, עמדתי בפינה, בירכתי שהכל, שתיתי את השוקו, שמתי את השקית בעגלה שאני אשלם עליה אחר כך. אבל כנראה שהבן שלי לא מצא חן בעיניו שיש דברים מיותרים בעגלה, אבל זה שלח אותו לעזאזל למדבר. עכשיו, אני לא ראיתי. טוב, סיים את הקנייה, מגיע לקופה, יום הדין, זה הקופה. עכשיו זה טוט, טוט, כל טוט כזה, הלב שלך מחזיר פעימה. טוט, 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 יאללה, טוט אסר וטוט שרי, יאללה, סיים. סיים, אני מקבל קבלה, חזק וברוך, משלם, קבלה ויוצא החוצה. יוצא החוצה, יש שם שומר, אתם יודעים, שמסתכל על הפתקים. היום אף אחד לא מסתכל על כלום. אז היום מסתכלים. אני רואה את השומר עושה ככה. כולם מאחוריים חכים וזה. עושה שתיים מקרא ואחד תרגום. עולה, יורד, עולה. אומר לו, הלו, חביבי, מה אני מתחרה? יאללה, ראית חשבון, שילמתי, מה אתה רוצה לצאת? עושה לי. מה אתה רוצה? עושה לי ככה. מה הוא עושה ייחודים? מה הוא עושה? עולה, יורד, עולה, יורד, עושה לי. בוא, בוא, בוא איתי. מה בוא איתי? מה הוא רוצה? בוא איתי, בוא איתי. הכנס אותו לחדר, הוא סוגר את הדלת. אמרתי, וואה, עלינה, מה הוא רוצה זה? אומר לי, שב. מה שב, מה אתה, מה זה קליניקה פה? מה אתה רוצה? באתי שאלה. שב. הוא לוחץ על כפתור, הוא מדליק טלוויזיה, והוא מראה לי את עצמי עומד ושותה שוקו. אמר לי, זה אתה? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, למה השוקו לא נמצא בקבלה? לספר לכם מה הרגשתי? אני רוצה לספר לכם. אתה מרגיש כאילו, כאילו התקרה נפלה לך על המוח. איזה פדיחה. אז... אז אני אומר לו, תשמע, תשמע, קודם כל אני רוצה להגיד לך, תודה רבה לך. נוי, תודה על מה? אמרתי לו, תודה, שהצלת אותי מגזל. אמרתי לו, הרבה יותר קל עכשיו לחזור לקופה לשלם על שוקו, מאשר לחזור בגלגול משם עד לפה. אז קודם כל, תודה רבה לך. דבר שני, אני רוצה שתדע. אני רוצה שחילול השם, תבין. אין מצב בעולם שאני אגנוב שוקו. אמרתי, אם אני כבר גונב, אז אני כבר גונב, 100,000 דולר. תגיד לי, מה, אתה מפגר? לחזור בגלגול של שוקו, 30 שקל וחצי, 2 שקל? אם כבר גונבים, אז גונבים. עושים את כל ההלכות, גרב על הפנים, באים מצוידים. אז יש לי שוקו, תגיד לי. אומר לי, לא, חלילה שלו, לא חשבתי בך, אני רק רציתי להעמיד. אמרתי לו, תודה רבה לך. עוד פעם, אני מזהיר אותך, שלא תנסה לחשוב לרגע שזה מה שהתכוונתי לעשות. אמרתי, לא, נשאר בעגלה, ואתה אומר, איך הוא כאלה, כאלה, אבל, לך תשלם. שילמתי על השוקו ויצאתי, חפוי ראש. סיפרתי לאשתי, היא אומרת לי, איזה סיפור. אומרת לי, תראה, זה דבר מביל. היא אומרת לי, תראה לך בשמיים מה יראו לנו. מה יראו לנו בשמיים? זה כל כך אמיתי, רבותיי. מה יראו לך? כולה שוקו. אם יראו לנו את כל מה שעשינו, אתה עומד מהצד, אתה רואה, בואי נתראה איזה מטומטם אתה. אתה רואה איזה שטויות עשית.